אם כל הזמן מדברים איתי, בואנה, אתם טסים לחו"ל, חיים, כסף, מלון, אנשים נראים שכאילו זה רק בטופ של הטופ, וגם שם אתה הולך לעבוד, אתה לא באמת הולך לחופש, אתה לא באמת... סבבה, בוא תטוס איתי, בוא תטוס עם בחור שהוא 600 בעולם, שלושה שבועות, ואני מבטיח לך שאתה חוזר לפה עם הזנב בין הרגליים ואתה לא טס יותר בחיים. מבטיח לך. מה שהיה יפה בטור הזה לטעמי זה שבאמת התחלתי מאחורה והשלבים, איך באמת התקדמתי גם בדירוג ורואים איך עברתי מתחרות גרועה להיות בכור, לאיך אני פתאום עובר לצ'אלנג'רים שפתאום אני מקבל מלון, איך פתאום עכשיו אני כבר אהיה ב-ATP וגרנד סלאם, כאילו זה זווית אחרת. והמזל של הטור הזה זה שבאמת עליתי וראו את כל השלוש מקומות, שלוש המקומות שיש פיוטשרים, צ'אלנג'רים ו-ATP, גרנד סלאם. עוד שאלות? תודה רבה. אני רק רוצה להגיד, באמת להודות לצוות של הנבחרת, מציינים את השחקנים שהם גם חשובים, זה דוקטור יוני ירון, ואלכס בילקביץ', ותמיר חן, פיזיותרפיסט, ולמאמן שלנו נועם בר. ולשלמה צורף, ולאורן ברנורה, מאמן כושר, שעובד איתי כל הזמן, ועמוס מטר, פסיכולוג. מה צורף לחש לך שם בין הסטים, שהוא יתרומם על השידור? הוא אמר ש... שמע, סודות מקצוע. הוא אמר, תקן על הפורנד, הוא גמור, תהיה סולידי ותזרום עם הפורנד. תזרום, תקן את הכדור, תקן את הכדור, אל תפחד, תקן את הכדור, הוא אוהב אותך. דוסי, סורי, הדובר שלנו, רן קולי, אדוני כולה. האמת ששאלתם אותי איך התחושה אחרי ועל כל המפגש, אבל באמת אני חושב שבסך הכל היום הזה התחיל בצורה מצוינת מבחינתנו. דודי במשחק בוגר, אחראי, עם הרבה אומץ, הביא לנו את הנקודה הראשונה ונתן לנו את ההזדמנות לעמוד במצב של 2-2 באמת, ואולי לנצח את המפגש הזה ומגיע לו כל הכבוד. זה לא קל לשחק שני משחקי יחידים, אבל כשדובר בגביע דייוויס, אפילו בהפרש של יום דודו תמיד מצליח לעשות את זה. ואחר כך גם לאמיר, אני חושב שהוא הציג טניס מצוין. אין מחיאות כפיים לדודי. אמיר הציג טניס מצוין היום, אמנם לא השיג את המטרה שלו שהייתה לנצח, אבל אני חושב שהוא השיג בזכות המשחק הזה, והוא השיג הרבה דברים אחרים. וגם הספסל שלנו, היה לנו ספסל מדהים. שוב, לא הבאנו את הניצחון, אבל הדרך שלנו נכונה, אני חושב. תודה.